היי רובין, דף מ"ז, דרשי רב צחון בעזר השם, אימיתן דיפר דשורי אלו מהוד אתנן. ודגימוריז ממשיך צמבר הזין, ממגיעת גילרנט, רבי יוחנן זוקט, רבי יין כברידה בשם רבי יוחנן, הראשים הפונקלולים ונתנועים דינגזך, ובמן ידע הלוכי. ורב משאר שיות גזוקט, הדיקלולים זנני שריכטיק. פובנטרוס גינומה. אלו מהוד אתנן, ממגילרנט המשנה שפטר, המניח יז בייסוי, רבן ג'וסות השטו בנינפו נחצי רויס, ונותשגיגם כחילי כנירוב חצי רויס, ואולך לישבויס בעיר החרס. איך עוד נוכרי ואיך עוד ישראל אויסר לבני חצי רויס, ולרודה השטוב אפילו הנשתודו שבס, או ברודה השטוב, ונותשגיגם כחילי כנירוב חצי רויס, עוד הזגוי וסודף דינגם בהם זם חיליק. אסר תרוב דעה לבני החוץ הצער רויס למפה זה רשתי בעצם חוצה. דברי רב מאיר, רב יהודו אומר אינו יויסר, ולדירה בלו יביילים אין נשכין דירה. מבעל דם שבס הנשתודו, אסר תנשת. רבי יויסר אומר, נוכרי אויסר, ישראל אינו יויסר. פבוס, מפני שאין דרך ישראל לא בוי בשבס. ואז הרגית הרויס, גית הנשת קומן עם מיתן שבס נשתות, או ברגוי, כן קומן צריק עם מיתן שבס, ומילא אפילו הנשרי קומן אסרתו. רב שמעון אומר, אפילו הניח הסבי סוי, ואולך לישבויס אצל ביטוי בויסו עיר, אפילו נשנה צווי תשתות. אז היית גית אוף שבס, זין תוכתר ניזל בשתות, אינו יויסר שכבר השיח דייטוי. ואומר רב חומה בר גוריה, אומר רב, הלוך כרב שמעון. אז ברגע יין גפופר שבס, צזיין תוכתר, אסר תנישת, עובדני החוץ הצער רויסת מפון דשתי בעצם חוצה. ומם פה לגלי ועוד דין קצת רב שמעון, רב יהודה. הוא הדין זוג טרש ומדקן תרטון רב יויסי. והוא אמרס רב יהודה ורב שמעון, הלוך כרב יהודה. הוא נכת רב יויסי ורב שמעון, איזה הלוך כרב יויסי. ונשי שתי דו, אז רב פסקן ורב שמעון, זה מה דקלו למיני שריכטיק. זה דגימור מי קושה, אז אם עוד גיין פוטו ודפרדיקה שיילס. דלמור חנמה, איך ידי איתמר איתמר, איך ידי לא איתמר לא איתמר, זה דו יויצי מן הכלל. דקלל איזה אבוסי נשתוק עם קלורם פסק, אז תביס נדוס דקלל. אלו פונדוטורוס גינומה, מהוד אתנן. שתי צ'פטר, אז המנש כמחן, האירוף תחומין, ברגלוב, מתנזיץ נובדם פלץ בכניסס השבס. שתידות נועס גיפיות וזהו שאומרו, העוני. אינו סזונטר וגנס, רות נשקים ברית, מערב, ברגלוב, מתנזיץ נדורטן. רמי ירוימר, ווסי פשעת נזר שאומרו, עונו אין לנו אלו עוני. או ברמנזוס הגיפין צריך נשתו בנרות ברית, כן נשמח האירוף ברגלוב, עמוז ליגן, מוזן שתי סודס מח האירוף מידם. רב יהודו אומר, נין, איך עוד עוני ואיך עוד עושיר. לא יאמרו מערבים בפס, אלו להוקל על העושיר. עושר מי צדונגר, זה ישתוב לראות ברית, שלא ייצב יערב ברגלוב, וכן שיקרא שליח צולגן ברית. או ברבד יהיה דרינה כנכת מחה עירוב ברגלוב. ומסנה לרב חיה ברשל, חיה ברב, עוד גילנות מתחיה דזום פורב, כמי דרב, רב וגשטנן דורטן, איך עוד עוני ואיך עוד עושיר. אז עבד אישית אפור רב יהודה, ואומר לרב, סייה בנה מקלור, על לא חקר רב יהודה. תרטל אומר לי, ועוד אפרם זון, כלור הלא חקר רב יהודה, ואמרס עד הכלל, ליז רב מאיר ורב יהודה, הלא חקר רב יהודה. פרק דגימורה, ומאי קושי, ועוד דיקש אפר רב משרשיה. דיל מרב, לסט לילה נקלולה, רב אל תוסניש, דבר רב יוחנן, אל תוסיו. הלו, מרינג דימורה ראיה, אז רב משרשיה, תסגינו מהם, פונדם, פונפסק פור רב יוחנן, נלין. אז סיניש ריכטק דקלולה, מסמיזוק טיבה כביוכל בשם רב יוחנן. מהוד אתנן. היבומו, אין אבל סרמה נגישתו מונקין קינדס דף עוד הריבום עוד החליצה, לא יתח לויץ ולא יתיסייה בהם עד שיהיו לו שלוש החדושים. זה לרבה גדרי חדושים זין זיכר, אז איניש מאובר, ועל תומס איז מאובר, הוא מתמח איבום, את נניח שלבר, ואת האיבום של איבום אוקה מצווה, סעבי רפון אישס אוכיב, הוא נחליצה איכר, בדגמור אין יבומס, וראה שברינק, תמאסבר, אז חליצה, חליצה סמאובר, אז נשכין חליצה, אגן צריך שרש דוטן. וכן שר כל הנושים, לא ינוסו ולא יסערסו, אפילו נשת אירוסן, עד שיהיו להן שלוש חודשים. איך עוד בסולויס ואיך עוד באולויס, איך עוד אלמונויס ואיך עוד גרושויס, איך עוד ארוסויס ואיך עוד נשויס. עושה את זה. סיין את זה בין הרוסו פאמן, סיין את זה בין הנשואו, הרוסו הייתה את זה נוחה בסולו, הנשואו ישנה באולו, ונדמה נגישתום, עוד אותי יגט, תור זה נשחסנו מתעצוויתן, קוזמאס יגט שטרי בדרי חדושים, זה לזה נשמעו בו, אבל אני אישת, תום את חסנו גלח מתעצוויתן, שפטר את גיבורם ורקינד, נאי חדושים ארום, את מנישוויסן, צו סיפון, דם פרדי כמן, צו סיפון המיינטי כמן, המיבר דרי חדושים, זה פמקלור הזה נשמעו בו. הזדתה לכמה זוקט, אז אפיל איזה גיוון הרוסו, וסישתו כחשש שזה מעוברס, פונס וגוי זה גוון אוטו נשוא, נזל בזך, אז איזה גיוון,
הרוסו עוד הרנסו, זה הביא להסתמך נור אי רוסן, וסיבה הייתה נשתוק נכשע, אז זה צריך מסרבה זה פון צווית ממן. תורמן איך נשת, ועמוד גאה עשות אי רוסין אותו ניסוין. רבי יהודו אימו, נסו אויס, ואוס אבינה נסו אוס דה עכשיו שזה מעוברס, איסרסו, כרמחן אי רוסן, ובר אותו בניסוין דרי חדושים. והרוסו, איז ואוס אגישתורבן דרמן עוד עוד תהיגת פון די רוסן, זווה הייתה נשתוק יחשב שזה מעוברס, איז אפילה אינוסו. חוץ מהרוסו שביהודו, אינילנד יהודו, מפני שלי בוי גזבו, מפלג זה מייחד זיין, וסלי בוי גזבו, הזדה חשש, אז ישם מעובר. הדרית השיטה רבי יסו אמו, כל הנושים יסערסו, נושא הסתזי. הדינק צח מתנקמה, ועושר אסות אירוסן, עזוקת אז אירוסן אימותו. או בהדינק צח איך מתרבי יהודה, וסרבי יהודה זוקת, אז אינו ועושר מן, דפר דיקר, יגיבה מיתם נורא אירוסן, מגה אפילו ניסוין, דוס אסות היו, הרמטי רובה אלה יסערסו. חוץ מן האלמון, מפני האיבול, אז תומר, מה נגישתו, מדב זיזיין, אבי לסדרי סקטג, תורזח משמסר זיין, בדרי סקטג. או ברגרושו, כן, גלייך מאחה אירוסן. ואמרינן, רב לזר לא יעול לבי מדרוש, אני שגיוון פסט אין תוגם בסמדרש. אשכחל רבי יעסד אבקוים. עוד גזן רב ארבעסה שטייטין רויסן, או מלא מי אומו בבי מדרוש, ובוס מן אין גרטים בסמדרש. או מלא אוכר מרבי יחונון, הלוך כרבי יויסי. ידגמור מדייק מכלל דיחידו הפוליגלי. אז אתה נקם איזה יוחד, נשקי רבי, מפלפר פסקם ורבי יויסי. זאת גמורי אין, קודם הוא יחייך זה נעשה השיט הסחידוי, והותניה. הרי שויסו רדופו לילך לבי סביו. אז יגוון הפור חדוש עם פרד המן נגישתו, איזה שגוון בנטט נשתו, זה שווה מתנמן. אוי שויסו לו כעס עם ביילו, זה זריכן שגוון מתם. אוי שוי ביילו זוקה, אם עושה כניש משעמז'יין, אוי חוילה. אוי שויסו אי חוילה, זה כניש מקר בזן תשמיש, עוד אז יעקורו, וזה כניש'יין מאובר. עוד אז קיינו, וזה כניש'יין מאובר קטנו, ואיילוניס. ווזי כן נשקיים מול גיבירון. ושאינו רואי הולילד, אז גם נעשם וסיר מאחתי רק אורו. אוי שוי הבאי לו חובוש בבייס האסורים, דילצת פדרי חדושים. עוד הרמה פלס, לאחר מיסס באי לו, אין אשתו כחשב שזה ימאו בו. פונדס וגן כולון צריכין לאמתין גים לחדוש עם דברי רב מאיר. זה פנתן הקאמה, פוניין פרדיק מישנו מסמות גילרנט, איז רב מאיר, ועושה זוג תם אלמו ימחת הגזירי, אפילו סנישה ירדתם הגזירי. רבי יויסי, מטר להורס ולנוסה מיד, אבל בדי יאללה פס בכלל נשדיק זהירה. הקופוני ווזט מנובר. אז רבי יויכון הזוקת לא חקר רבי יויסי. לא מולי ווסת הגדפת הזוג, והוא אמרס, בשם רבי יויכון הזוקת איבר, אז רבי מאיר ורבי יויסי, לא חקר רבי יויסי. הוא נז רבי יויכון דפת אקסטר פסקינן, או נתן את רבי משאר, שאיזרה יעשיני שריכטיק בסמיזוק טיבו בשם רבי יויכון הודעה לכלולים. פרגד גמור, מי קושי. דילמדות הגדפת אקסטר פסקינל, להפוק מדרב נחמן אומר שמואל, דאור אומר הלא חקר רבי מאיר בגזי רויסוב, ורב מאיר יזמח מר בזני חומרס. איזה הלא חבר רב מאיר, או בגדף זון קלון, נין, הלא חקר רבי יויסי, או בסניש קיראי עדי קלולים, אז מזוקתי בה בשם רבי יחונון, איניש קריכתי כקלולים. הידי גמור הממשיך אלו, רמי שרשת הסגינו מהוד אתניה. דקלל איז, שתית עוני מסכת עבוד אזורי, אסום וכלי עידום, צודי חוגס, פונדיגויים, פונדויב דוד אזורי, תורמניש, קייפם בזי, וזה גם משבח זין זר עבוד אזורי. או בדוגי ויס הזך, מסמימי גיור קייפם בזי. או ילחין לירית של נוחים, ולא יקחים מהם בהימה ועבוד עם ושפוחס, ולדי זך יזרמה ללגדושה. העבד השיפחו ועוד חי במצווס, הבהימה, איסשוי ושעה בזוקטרה שעם חוירוס. בתים, סודויס וקרומים, ולרממאת זר רכוש, און דרך תתיינה משום אישו וארץ ישראל, וקויסב ומלא ברקויס שלהן, עמק שריים השטר, ונוס אונגב בזייר דיונים, אפילס האחשיבס פזי, ונפשו וזה גם משבח זין, נישהו כמעציל מיודון, הנישת, כן השפטר מער הזין די מחירה. ואימו יו קויין, מטעמה בחוץ על האורץ, לא דון ולער ארימוין. חזר לו מגויזג ונטור מאוף ארץ העמים, ובסנור הטור מדרבון ונסמאת רגוון, בדי מויפו. וכשם שמטעמה בחוץ על אורץ, כך מטעמה בביס הקבורס. לגמור שתל טוב גלייך, ביס הקבורס על כדאי תוכתו מדוי רייסי. אלו בביס הפרס דרבונון, וסעתו מנור מדרבונון, הסודה שנחש בו קבר, או במטר גוון צורת יוון מיד דיגויים. תזל בזך לקצו דיברייסו, מטעמה ליסו אישו וללמוד תוירו. המן שמקדח מטעמה זה נטו מדרבונון, הרויס גני חוץ לאורץ, צור חסינום, עוד הצולר נטייר בערב. אומר רבי יהודה, אימוסי מגר הרויס גם מזמן שאין מויצה ללמוד, הרות שקי רב נדוין ארץ ישראל. אבל מויצה ללמוד לא יתאמה, רבי יויסי או אימנן. אבל בזמן שמויצה ללמוד נעמה יתאמה.
לפי שאין מן הכל זויכה עוד דום ללמוד. זאת ראה שאין עוד דום זויכה ללמוד מכל מלמדוב. יש רב שמשנו סוי סדורו בפיו ושוינה לתלמידו ודרך קצורו, וילר הרויס פרונצה מחוץ לאורץ מגר. ואומר רב יויסי, מייסה ביויסף הכהן, שהולך אצל רבו לצידון, צידון תגמי מחוץ לאורץ, ללמוד תורה, אפילו סגמי גינוג רבס נוץ ישראל. ואומר רב יוחנן, הלא חקר רב יויסי, ולא מולי. ואמרס רב יהודה ורב יויסי, הלא חקר רב יויסי. זה מה, דקלולי, מיני שריך תיק. אומר רבה, ינשקירה, יעיץ תריך. סל כדאי תוכן מיני, אנה מילה דעה לקלולמס מלגיזוק, במסניסן. אבל המשנה איז מדויק, אסישתית רב יויסי אל תזי, רב יהודה אל תזי, כסת זן זיכר, דינם מצח נשפביטן. אבל בברייסה וסינישת אלה מול מדויק, כסת דינם מצח פביטן, נעים אלוי. קומש מלון, עוד רבי יוחנן דב זון קלור, הלא חקר רב יויסי. איז וונבנת אותם משאר שגינומן, עדי קלולם מיני שריכתיק. אלו אוכל קומר, המשאר שתזי גימן צזור. אנה קלולה וסרבי יוחנן זוקת, לב דברי הקוילינו. דורב לסלי הנקלולה, רבי יוחנן כנזן אלטוס, או ברב אלטוס נישט, אז זה ימות מיכר גבלנו מדלף, אז רב אלט נישט די קלודים. אומר רב יהודה אומר שמואל, חפצי נוחי החפץ גרצה הגוי, אין קויני שוויסה. ממילא אז המנש קום תמיד ניומטב וננם את החפץ בהגוי, כנורוס מטלת זין אפילו מר ואלפיים אמו אי בעוד גמחת העירוב למושל, כנורוס מיתנה מן הפלסת למחת העירוב, מסיניש קוין ישביס דר חיפץ פנגוי. פרק די גמור למען, לא ידבוס הראשית אותו שמואל גזוקת. אילה מלרבונו וזה דין גזחת רבי יוחנן בנורי, פשיטה. אשתה חפצה אפקה דלס לו ביילים, זאת בכלל נשקים ביילים, אין קוין ישביסה. חפצה הנוכרי דיס לו ביילים. ונדר ביילים עליין, ידוך ניש קוין ישביסה, גוי עוד נשקים שביסה, מבוי יעשה עוד נשת. אלו שמואל תסגזוק תלי בדר רבי יוחנן בנורי. וקומש מלון, אימנו דאומר רבי יוחנן בנורי קוין ישביסה, אנה מילה חפצה אפקר, דלס לו ביילים. אבל חפצה הנוכרי דיס לו ביילים, ידו ספונג וידי ביילים. ונדר ביילים עוד נשקים שביסה, איזה יחד חפצה נוכרי, לוי עוד נשקים שביסה. מייס ופני מור מגלנטין הברייסה. רב שימא בן דלוזו רימר, השויל כלי מן הנוכרי ביום טב, ימית ניום טב לייטר בהם הכלי. וכן המשי לוי לנוכרי כלי מערב יום טב, תוססת בכניסס היום, לדגמי פליג ופאגוי, והחזירו לו ידגוי ביום טב. עודה והקהילים, ואויצורו יספרס, מתגלקטין האויצר, אפילו פונפקו, ששופסו בתוך התחום, יש להן אלפיים אמו לכל רוח. או בנור אלפיים אמו. ונוכרי שאיבי לוי פיירויס מחוץ לתחום, עומדי פיירס גיוון חוץ לתחום, בין השמושס בכניסס היום זה גיוון אינאים פלץ, ונימית ניומטם זה הרויס חוץ לתחום, הרי זה לא הזיזה ממקוימון, אז איבי דרדין, פנאמן ג'וס הרויס חוץ לתחום, אין לו ילדה לדאמס, זה לבזר, די פיירס פונם גוי. אז אי שתי דוין הברייסה בשם רב שם בן אלוזו. איצטר זה זה. אי אמרס בשלי מקוסוב הרבי יוחנן בן נורי. חפצי נוכרי קוינין שוויסה או מעני. ויבא מגייט רב שיר בן אלוזו, רבי יוחנן בן נורי. אלו יאמרס קוסוב רבי יוחנן בן נורי, חפצה הנוכרי אין קויני שוויסה, או מני, לא רבי יוחנן בן נורי ולא רבונון. צידי גמור הצריק, אין אוכנמי, לא אילון קוסוב רבי יוחנן בן נורי, פונג וחפצה אפקרי קויני שוויסה, חפצה הנוכרי זה איכת קויני שוויסה. הוא שמואל וסזוק תעשי ניש קויני שוויסה, דומה כרבונון. וסלוי את זה חפצה אפקרי ניש קויני, זה חפץ פנגוי ניש קויני. אי, ווסטה גפרקטו דקו אמרס לרבונון פשיטה. סנישתת זה פשיטה. מה עוד אתם מגזירה ביילים דה נוכרי אותו ביילים דה ישראל? סנישדוי מצוחף צייפקו, אבל דו פס סמך הגזירה. אז אמן שדזן, אז החיפה צפונה גוי נשקוי נשוויסה, תרתו יסרום, אז החיפה צפונה עיד נזכ נשקוי נשוויסה. את מיין נסתחו מלזנור באמן שיש בך פועצים. קומש מלון, אז מי ניש גוי זו? אז אי עוד שמואל גזוקת. ונתה כבר הפחיה ברוב, ונאמר רבי יוחנן, חפצי נוכרי, קוי נשוויסה אפילו לתחכומים. גזירה ביילים דה נוכרי אותו ביילים דה ישרוים זאתה כנשצ'וקומן הרויסטה מפונאיד אין גויזר גבל איכת אוף הגויז חפוצים סנישדוי מצוחף צייף כבסות בכלל נשקי ביילים נצא לגמור אנו דיכרה אילים ברנן דה אוסו למברכתה אימית ניומטב המוזגוים גיברנקט אין אשתו דה סייס מברכתה ולמייסי זה מוזגיברנקט מחוץ לתחום וממגה נורמפונדם זה מוזגיברנקט פגויים זוג נירישוינים שורה לאורו ולבני מחוזה למזבן מנהיו, מברכתם את מחוזה, יגיוון צווישן זה, ואיני גם בפירטו איזנטמו, מפלגת מח העיר אוף תחומים, כנציגי נגעים פני שטוצם צווייתן. אותה זה גזוק, תפלי בני מחוזה, כן, תקייפם, אם מברכת די אילים בדרך אתרוס, מי הקייפם יום טב, ונסברים גני מחוזה. אומר לי רבינה לרוב, ומה ידעי תוך? דאומר רב יהודה מר שמואל, חפצי נוכרי,
אין כהן איש ויסי. והוא שמואל ורבי יוחנון, הלא חקר רבי יוחנון, דוס דקלל. והוא אומר, הבחיה ברובד אמר רבי יוחנון, חפצי נוחרי, כהן איש ויסי, גזי רבי אלם דנוחי, אותו בי אלם די ישראל. איז רובד תקי צריגי צייגן, עוד אמר רובד, תקי מחוז את אומנוס ישפיר, וסערו איז חוץ לתחום ממית ניומטב, אבל הזדבנו לבני מברחתו. אם מברחתה, כנן אלה בני מברחתו אוסקייפן, הוא נסמטלט זן עם גנץ מברחתה. איפה בו, שערו יש חוץ לתחום, אין לו ילדה לדמס, דקולו מברחתה לדידו, כדלד אמויס דמיין. ממגילנטין עם מישנה, אז גוי עם הסמרוזים למאמנשן, אם היא תנשאה בסמחוץ לתחום, הוא מתמרנג איתו נדיר, אין השער, אין הפלט סעות מחיצס, איז, רבון גמליאל אלט, אז דגנץ או פלט, ופעם כדלד אמס, אונדה לא חייז ברבון גמליאל. הזדו איכת, מבלד מברחת עוד גאית מחיץ לסערו מיר, איזה גנץ מברחת כדה לדאמס, אפילו דר חפץ זרו יש מחוץ לתחום. הוא אומר פסקנה, חפץ נוחי אותה שוויסה, אין לו ילדה לדאמס זרו יש חוץ לתחום, אבל גנץ מברחת עם בלצות מחיצס, איזה כדה לדאמס מגמונוספירים גנץ מברחת. בהזדו איזדף ממזיין.